Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. אז בואי כזה לפני שאני מציגה אותך, ולפני שאנחנו פותחות, נשחק כזה משחק אסוציאציות, כזה לחימום. אוקיי. אוקיי? אני אגיד לך מילה או צמד מילים, ותגידי לי מה עולה לך. אוקיי. כזה. אוקיי. בוקר. קשה לפעמים. חופש. חירות זה לא אותו דבר מבחינתי. ביוץ. כך אומרים. אוקטובר. זו השמועה. אוקטובר. שבר העולם לחלוטין. היום הולדת שלי באוקטובר, ואני לא יודעת אם אי פעם אני אוכל להגיד אוקטובר, כמו לפני השבעה. טעות. הכרחי. חרטה. חלק מהחיים. אוקיי. אני מרגישה שזה בדיוק הרגע לעצור ולהגיד, תודה לך, דוקטור אורנה דונת, חוקרת סוציולוגית, מרצה, חוקרת בתחום אימהות ואי-אימהות, כבר המון שנים. ספרייך תורגמו ל-16 שפות ברחבי העולם. תודה שבאת, בואי נתחיל בזה. תודה שהזמנת, הכי בעולם. ואני רוצה לפתוח את השיח בלהקריא לך מייל, ששלחתי לך בשנת 2021, מאי 2021. זאת תחילת התקשורת בינינו. היי אורנה, שמי עינת, אני אישה בת כמעט 35 שמתלבטת כבר תקופה ארוכה עם להביא ילדים לעולם, התלבטות שמתגברת ומענה אותי יותר ויותר בשנים האחרונות. רציתי לדעת אם תפתחי הקיץ קבוצה של נשים מתלבטות כמוני. אשמח להצטרף, לשמוע ולהישמע. יש צמרמורת. כל כולי צמרמורת. למה? כי עשינו דרך, והנה אנחנו כאן היום, וזה פשוט עושה לי צמרמורת שאת מקריאה את נקודת ההתחלה. כן. עבורי זאת באמת הייתה איזו נקודה שבה יצאתי למסע שהוא כבר פחות מסע פנימי, אלא יצאתי מהארון כמתלבטת בנוגע לסוגיה הזאת. זה גם טיפה מביך אותי שאני די באותו מקום. כלומר, דברים השתנו והתפתחו, אבל אני עדיין מגדירה את עצמי כמתלבטת. ואני חושבת על זה שעבורך זה כזה הבוקר טוב שלך, כן? זאת פנייה די פופולרית באינבוקס שלך, לא? כן, סך הכל כן. אם את מתייחסת לזה כמתעניינות בקבוצה, אבל זה יישמע אולי לא הכי אמין, אבל נשבעת בכל היקר לי, שבאמת מבחינתי כל אחת שפונה, היא עולם שלם. וזה מסעיר אותי אפילו, הייתי אומרת, כל פעם מחדש, שפונות אלייך. כשפונות, כשמצטרפות בסוף, כי לפעמים זה גם פונות וזה לא מסתדר בסופו של דבר, או שקרו דברים בדרך ודברים השתנו. אז זה לא המילים, זה לא רק המילים היבשות באינבוקס. אז בואי נסביר מה זאת קבוצת מתלבטות בעצם, עבור מי שלא מכירים ומכירות, זה בעצם תולדה של מחקר שערכת בשנת 2015, שעסק בנשים שמתלבטות עם להיות אימהות. אני חקרתי גם את היעדר הרצון להיות אימהות,
גם חרטה על אימהות, ובנקודה הזאת בזמן, כשסיימתי את הדוקטורט, הגשתי אותו, זה היה עכשיו בבדיקה, ועכשיו אני יושבת ואני חושבת מה חסר. מנסה לזהות מה חסר, על מה עוד לא דיברנו, איזה עוד צורך לא נענה, בחייהן של נשים סביב הנושא הזה, של ילודה, פריון, אימהות, כל המרחב הזה, ואני לא יודעת כל כך לשחזר איך הבנתי את העניין של התלבטות, והחלטתי שזה מה שמעניין אותי, ושאני רוצה לפתוח קבוצה. אז ב-2015, פתחת קבוצה? פתחתי קבוצה עבור נשים, שזאת הייתה קבוצה ראשונה, עבור נשים שמתלבטות, פרסמנו קול קורא, ופנו נשים. בסופו של דבר, נרשמו 10, אחת עזבה אחרי המפגש הראשון, כי היא הרגישה שהיא מבוגרת מדי. בת כמה היא הייתה? אני חושבת ש43. כאילו גיל מבוגר מדי להתלבט בו. לא, כי היא התלבטה. כנראה אולי בקבוצה היא הרגישה שזה עלול להיות מכאיב. כן. וזה עניין שאני ערנית אליו, ערנית לו מאוד בכל קבוצה שאני פותחת מאז. כן, זה כבר 9 שנים. כבר 9 שהדבר שנים, הזה רץ. כן, ולדעתי זה כבר 9 או 10 קבוצות, וזה כל פעם נגיד 12, 13 נשים, אז נכפיל את זה. המון. כן, מעל 100. מעל 100 שעברו דרכך. כן, שעברו את הקבוצות. אני חושבת שכשדיברת על זה שהבנת שיש צורך בזה, אז אני נורא מזדהה, כי נשים שרוצות להיות אימהות ומממשות את הרצון הזה יש. ונשים שלא רוצות ומממשות את הרצון שלהן לא להיות אימהות, גם אנחנו שומעות ורואות יותר ויותר, יש גם איזו מגמה עולמית קצת של ירידה בפריון. אבל ההשתהות הזאת, ההיסוס, על להיות האישה הזאת שככה בודקת ובוחנת ואולי מבזבזת את הזמן, יש איזה משהו במרחב הזה, בעמדה הזאת, המשתהה, שאני מרגישה שאין לזה הרבה מקום. נכון. כלומר, אנחנו חיות באיזו חברה כזאת שכזה אומרת, תגשימי את עצמך, תלכי אחרי הלב שלך, כזה, תגשימי את הפוטנציאל שלך, ולכי אחרי מה שאת רוצה, ותעשי רק מה שאת אוהבת. אבל אני לא תמיד יודעת. אני חושבת שזה יושב פה על קרקע פוריה, זה יפה להגיד, קרקע פוריה כפולה. אחד, זו הקדושה של אימהות, עדיין, הקדושה של אימהות, ואז במידה רבה אין הבנה לגבי הצורך להשתהות, מה לא ברור פה, ברור שאת אמורה לרצות לזנק פנימה ולעשות את זה. כן, עצם שאלת השאלה בכלל. כן, זה לא ברור, בגלל שאת הוגדרת כנקבה, ברור שאת רוצה לשעות אל היעד הזה, זה אין כאן כאילו, אין כאן בכלל שאלה. כן. זה דבר אחד. והדבר השני, ומאוד היו רוצים, אני חושבת, בחברה שלנו, שלא נעצור להשתהות על זה, שפשוט נקפוץ ראש פנימה. והדבר השני, אני חושבת שבאופן כללי, אנחנו בחברה, נגיד, חברה קפיטליסטית, גם ניאו-ליברלית, עם כל כזה לכתוב את סיפור חייך, כזה, זה סיפור מיתי כזה, של לכבוש יעדים, קודם כל לסמן יעדים, לכבוש אותם, וכבשת אותם מיד היעד הבא, ואין רגע אחד לעצור, זה תמיד את צריכה לדעת מה הדבר הבא שהולך להיות, ואני חושבת שפחות יש בכלל במרחב הזה איזושהי אפשרות להגיד, אני לא יודעת, אני לא יודעת, אני לא יודעת. והשילוב בין, כן, כל מילה פה עם דגש, והשילוב בין הזירה של אימהות לזירה הזאת של לכבוש יעדים, היא כמעט ולא מאפשרת לנשום עבור כל כך הרבה נשים. כן, זה גם, זאת עמדת חולשה. אני מההתחלה, ואת יודעת את זה, שאני מההתחלה, אני אומרת, המטרה של הקבוצה היא לא להחליט בסופו של דבר כן או לא, לא להתמיין ימינה ושמאלה, אלא לעשות כבוד להתלבטות.
נקודת המוצא שלי היא שיש מה לעשות כבוד להתלבטות, וגם לעשות כבוד לעמדה של התלבטות בעולם בכלל. כן. זאת אומרת, אני אומרת, גם סביב האימהות, זאת אומרת, גם יש נשים שעברו את הקבוצה, הפכו להיות אימהות, ועדיין מגדירות את עצמן כמתלבטות, הן אימהות, ועדיין מגדירות את עצמן כמתלבטות, ואני מאוד מאוד מבינה את זה, זה לא נשמע לי, זה לא פרדוקסלי מבחינתי. אבל עבור צופים ומאזינות שלנו, אולי זה כן פרדוקסלי, אז אולי תסביר לי מה. אז אני אסביר, בעיניי זה לא פרדוקסלי, כי גם אם אני לא מתחרטת על זה שהפכתי להיות אימא, אני יכולה להתקיים בעולם ובאימהות עם עמדה של, וואלה, אני עדיין לא יודעת אם זה הדבר הכי טוב בשבילי. לא יודעת. אפילו שזה כבר מתרחש במציאות. כן, כי זה עולמנו הפנים נפשי, הרבה יותר מורכב רק מההכרעה בסוף כן או לא, ורק מהזהות בסוף אימא לא אימא. מערכות היחסים שלנו עם אימהות, עזבי רגע עם הילדות והילדים, עם אימהות הן כל כך מורכבות, כל כך מסועפות, כל כך רבות, שלי זה מאוד הגיוני שעל קו הרצף הזה יש גם נשים שגם אם נפלה, ולפעמים זה לא נפלה החלטה, אלא שזה התגלגלות לזה, כן, והחלטת ללכת עם זה, אוקיי? כן. אז, ואת לא מתחרטת על זה, אבל עדיין את אומרת, לא יודעת, יכול להיות שגם היה בסדר אם הייתי נשארת לא אימא. וזאת מבחינתי, זאת הכוונה בלהיות אימא, ולהגיד אני עדיין מתלבטת. עכשיו, כל כך הרבה שנים, של לעבוד עם נשים, ולהקשיב, מה זה לעבוד? להקשיב לנשים שמתלבטות, לימדו אותי, שאולי מהצד, זה גם מהצד וגם להרבה נשים עצמן שמשתתפות בקבוצות, יש רצון לסיים לצאת, להיחלץ מהעמדה הזאת של התלבטות, כי היא יכולה להיות מאוד מטרטרת, מאוד מעייפת, אני חשה את זה על עצמי. מאוד לא מאפשרת לעשות כל מיני הכרעות. ההכרעה הזאת, מה אני עושה, אני כן אימא, אני לא אימא, ולכן המפגש של לפני הפרידה מהקבוצה, זה מפגש שעוסק בפרידה מההתלבטות. האם אני בכלל האם באמת אני רוצה להיפרד ממנה? ויש נשים שעבורן, בסופו של דבר, מרחב של התלבטות הוא המרחב הכי פתוח. הכל עוד אפשרי. הכל עוד אפשרי. אני לא צריכה עדיין להחליט. אם אני מצליחה לנשום שם, אז השמיים הם הגבול. כן. ולכן אני אומרת, יש נשים שעבורן ההתלבטות, זה לא בהכרח מרחב מייסר, מטרטר אבל אז אני תוהה, מדוע הן מגיעות לקבוצה? כי הן רוצות להכיר את ההתלבטות טוב יותר. ולהכיר אותה הרבה פעמים, זה גם מה שמאפשר להגיד, נעים מאוד, עכשיו אנחנו חיות ביחד. עם ההתלבטות? כן. אני וההתלבטות חיות ביחד. כן. כן, זה משרת, אני חושבת, גם באיזושהי צורה, אני חושבת שעבורי זה איזה חרך כזה לחברה. כלומר, מאוד קשה לי להגיד שאני אישה שלא רוצה ילדים, ולכן להגיד אני אישה שמתלבטת אם אני רוצה ילדים, עדיין משאיר אותי באיזה safe zone. עדיין אני לא מתויגת כחריגה, ואני עושה בזה שימוש מודע. בדבר הזה. אני חושבת שהניסוח הכי זה בינתיים לא. עדיין לא, כרגע לא. אולי יום אחד. כן, אני חושבת שהאוזן הקולקטיבית די נרגעת סך הכל מהעדיין, בינתיים, וגם הרבה פעמים דורשים את זה מאיתנו, להשחיל את זה. זאת אומרת, אני יודעת את זה גם לגבי עצמי, זה שאני אומרת שאני לא רוצה, אז כזה הרבה פעמים ניסו להשחיל לי את זה פנימה, להגיד כרגע, בינתיים. אני אומרת, לא, אני לא, פשוט לא. מה מאפיין את הנשים שמגיעות לקבוצות שלך, נשים שמתלבטות? אז אני אגיד, כרגע, עד היום, בינתיים. פה אני כן, איפה שצריך אני אוסיף, מדובר בנשים יהודיות בלבד, הלוואי ותהיינה יותר, אני בטוחה, אני יודעת שיש גם נשים ערביות, פלסטיניות, בדואיות, דרוזיות, שגם כן, ועוד, כן, אני גם פגשתי, הכרתי. כן.
אז יהודיות, ומפה זה כן, זה יכול להיות סך הכל מגוון, היו במהלך השנים נשים מזרחיות, אשכנזיות, יוצאות ברית המועצות לשעבר, הטרוסקסואליות, לסביות, ביסקסואליות, כן בזוגיות, לא בזוגיות. דתיות? דתיות, כן. לא חרדיות, כן דתיות. ודתיות לשעבר, או מסורתיות, כן. אולי זאת הזדמנות לדבר על הפריבילגיה האדירה, להגיד בכל רם שאת מתלבטת עם להיות אימא. זו בהחלט פריבילגיה. אני תמיד, כשאני מלמדת, זה טריקי, כי אני אומרת להן, שנשים שלא רוצות להיות אימהות, או שגם מתלבטות, קיימות בכל הקבוצות החברתיות. ולא רק, הרבה פעמים נוטים לזהות את זה עם מה שנקרא מדינת תל אביב. נכון. אז ממש לא רק. ואני תמיד צוחקת ואני אומרת שזה מצחיק שאני אומרת את זה, כי אני יודעת שאני ממש מדינת תל אביב, זה לא נעים, זה מביך אפילו מכמה אני מדינת תל אביב. ואני אומרת, וזה לא סתם שאני יכולה להגיד את זה, ולהתראיין על זה, ובארץ ובעולם, כי יש לי הרבה מאוד פיגומים תומכים, שזה עוזר שזה יעבור באוזן, לעומת נשים אחרות שיכול להיות שעבורן המחירים שהן תצטרכנה לשלם יהיו הרבה יותר גבוהים, הרבה יותר גבוהים. עכשיו אני לא רוצה שזה גם ילך פה לאיזו אמירה, כאילו נשים אשכנזיות ממעמד הביניים, בעלות השכלה אקדמית, תל אביביות, פמיניסטיות וכו', לא משלמות מחיר, וכל היתר משלמות מחיר מאוד כבד. אני לא רוצה גם לעשות את המיון הזה, שונים. אבל צריך להיות ערניות ולהתבונן על מה המחירים שהם יכולים להיות שונים. כן. ולפעמים לא כולנו, לא כולנו משלמות גם מחירים מאוד כבדים, זה גם, אנחנו לא מקשה אחת. את מרגישה שאת משלמת מחירים על הבחירה שלך? אז לא נעים לי להגיד, אבל לא. אבל איך זה הגיוני שלא, אין סביבה שמגיבה אלייך בצורות מסוימות, אין טוקבקים זועמים על כתבות, אין שום תגובה שלילית לגביי? זה לא, אני לא רואה את זה אותו דבר, תגובות שליליות בוודאי שהיו. לשמחתי, פחות מהמשפחה שלי, סך הכל, תראי, המשפחה שלי, ברור לי שהם היו רוצים שאני אהיה אימא. עצוב להם שאני לא אימא. עדיין? אפילו שעברו כל כך הרבה שנים? כן. כי זה, יש עדבות גם עליהם, זה משליך גם עליהן, אבל אני יכולה להגיד, ואני כל כך מעריכה את ההורים שלי על זה, ומודה להם על זה, שהם לא הפעילו עליי לחצים, לצד העצב שלהם, הם לא הפעילו עליי לחצים, ובטח היום, הם מכירים בכך, שיש להם 2 בנות, כל אחת הלכה לנתיב אחר, ויש הערכה, וכבוד גדול לכל אחד מהנתיבים של שתינו. בציבור ספגתי אמירות, כל מיני. כן. רצח אופי ואמירות קשות, כולל אמירות קשות להורים שלי, שזה אחד הדברים שהכי כואבים לי, כי זה סיפורים לא נכונים, שממציאים לי ביוגרפיה, ממציאים לי הורים שזה לא באמת ההורים שלי, וזה לא סבבה על גבול המכאיב ולא הוגן. מה זאת אומרת? אבל זה לא מחיר, אני לא מרגישה את זה כמחיר. בסופו של דבר, אני חיה את חיי, כמו שאני ביקשתי לעצמי לחיות אותם. וזה דבר שמאוד חשוב לי להגיד אותו, כי הרבה פעמים גם כן עושים איזה דיסטורשן, עושים איזה עיוות, כאילו כל 20 שנים ומעלה האלה שאני עוסקת בנושא, כאילו אני באיזה מסע נקמה, וזה תקיעה של אצבע בעין החברתית, של עשו לי ככה, ועכשיו אני אחזיר לכם, אני אראה לכם שגם, זה לא הסיפור שלי בכלל. מה זה עשו לי ככה? מניחים שעברת איזה טראומה, כשהייתי ילדה קטנה, משהו כזה, על זה את מדברת? כן, שאולי ההורים שלי עשו לי כך וכך, ואחרי זה שאולי בגלל שכל כך שופטים אותי, או מציקים לי על זה שאני לא אימא, אז אני עכשיו באתי, זה במסע קילביל כזה, בחזרה, וזה לא הסיפור שלי, אני לא מרגישה רדופה, אני לא מרגישה פצועה, ועדיין חשוב לי
ואני אמשיך לעשות את מה שאני עושה, כי אני אגיד את מה שאני אומרת אותו, ואני מצטערת אם זאת קלישאה שחוקה, אבל אני באמת, אני אישה פוליטית. זה לא מעניין אותי שבעולמי הפרטי לא ספגתי לחצים ואמירות. כי את יודעת שזה מתרחש אצל נשים אחרות. מתרחש אצל נשים אחרות. כן. וזה כואב לי, וזה חשוב לי, וזה מעניין אותי לעסוק בזה, ולנסות עוד פעם, בזעיר אנפין, בחלקת אלוהים הקטנה שלי, לעשות משהו, לשם שינוי. אני רוצה אולי לנסות להתייחס לטראומות ולמשברי חיים שמתרחשים בחיים של כולנו, בתור נתון. באמת יש נשים שעברו חוויות ילדות לא פשוטות, ועקב החוויות הללו, הן מחליטות שלא להיות אימהות, כמו שיש נשים שעברו את אותן חוויות, והן מחליטות דווקא כן להיות אימהות, באיזה אקט של תיקון. אבל אני יודעת שלך מאוד חשוב שלא להפוך את זה למרכז של הדבר, ואני אשמח שתסבירי מה הכוונה שלך ומה חשוב לך פה. שני דברים חשובים לי. חשוב לי כן להגיד שבוודאי שיש נשים שעברו גם טראומות ומשברים בחיים שלהן, ושלכן הן לא רוצות להיות אימהות. אני לא מעוניינת ליצור איזשהו מצג שווא ולהגיד, לא, מה פתאום, הכל אידילי, תמיד. הם כולם נורמליות לגמרי. חיינו כולנו חיים עם פצעים וסריטות, מינוריים או מז'וריים או יותר ופחות, וחלקנו החלטנו להיות אימהות, וחלקנו החלטנו שלא. אני יוצאת כנגד המיון הבינארי המאוד נוקשה הזה, שכל הזמן מייחסים טראומות ומשברי חיים למי שלא הפכו להיות אימהות, ומתעלמים מכך שיש גם אימהות שמתהלכות בינינו, שזה הסיפור שלהן. אני מנסה להגיד שהחיים האלה מטונפים, והם גרוטסקים, ולהפסיק לתקוע אותנו בתוך מסגרות וקופסאות ומשבצות שעושות לנו עוול. וזהו, אני מנסה להגיד יש מהכל. וזה אולי הדבר הכי טריוויאלי להגיד, זה נשמע, אבל באיזשהו אופן, זה כאילו הדבר הכי פחות טריוויאלי, להגיד יש מהכל, יש מהכל. וגם כשמנסים, אגב, על אימהות שמתחרטות, מנסים, רק אתמול נשאלתי, אם אולי יש שם איזשהו סיפור של היחסים עם האמא שלהן, שזה, אני אומרת אולי, אבל תכירו בזה שיש כל מיני סיפורים, ובדיוק בגלל שיש כל מיני סיפורים, וכל מיני אישיויות, וכל מיני ניסיונות, ואמונות, ותפיסות, איך זה יכול להיות, שבתוך הריבוי הזה, חברה באה ומבטיחה לכולנו, שלכולנו מתאים להיות אימהות. למה בתוך אבל הדבר הזה, הכל כך מורכב, כל כך מסועף, יש איזו הבטחת שווא שלכולנו, זה היה הדבר הכי טוב שקרה בחיים שלנו. כן. מאיפה היה היומרה הזאת? כן. יש איזה מושג של דיאנה מיירס, שאת משתמשת בו, כיבוש מחדש של הדמיון, ואני ממש הייתי שמחה שתספרי לנו ותפרטי עליו, כי אני חושבת שזה אחד הכלים, הדמיון הוא כלי מדהים, ואולי זה אפילו יועיל למי שצופה, מאזינה. המונח שלה זה קולוניאליזציה של הדמיון, כיבוש של הדמיון שלנו בידי תסריט אחד ויחיד, שהוא זה שעולה על הדעת במיידי, תוך הכחדה ממש של תסריטים נוספים שלגמרי יכולים לבוא בחשבון, ובאים בחשבון במציאות הקונקרטית, הם פשוט מוצאים מחוץ לרפרטואר התרבותי שלנו, הם לא נגישים לנו. בואי רגע נפרק את זה. אז אני אתן דוגמה שהיא תמיד מסבירה את זה, שאם עכשיו לא היינו מדברות על הנושא הזה, והיינו כאן קבוצה של נשים, בכלל לא מדברות על, זה לא על העניין הזה, בסדר? מדברות על משהו, והייתי מספרת על שכנה שלי, שהיא בת 87 ואין לה ילדים. ואז אני שואלת תמיד, תגידו ישר מה עולה לך לראש? מה שבדרך כלל עולה, וזה פועל יוצא של כיבוש של הדמיון, של הקולוניאליזציה הזו, זה שעולה היא מסכנה, היא לבד, היא ערירית, היא מאכילה חתולים בסמטה, אוקיי? זה ממש הדגמה מאוד מאוד טובה, לכיבוש הזה של הדמיון, בנוגע לתסריט האחד והיחיד. בפועל, לא יודעות. פגשתי במחקר הנוכחי שלי, הספר עכשיו שאני כותבת, או על נשים מבוגרות וסקנות, שהן לא אימהות,
והן הרבה מהן מאוד פעילות, ואני מדברת על נשים גם בנות 70, 80, 80 ומעלה, שלקח לי הרבה מאוד זמן לקבוע איתן ראיון, כי היומן שלהן היה מאוד עמוס, ועד שהן דפדפו קדימה ל3 שבועות קדימה. גדול. וכמובן שיכולות להיות גם נשים מבוגרות וזקנות, שהן באמת עצוב להן, והן כן לבד, והן לא מצליחות להסתדר מבחינה של רשתות חברתיות. הכל, כמו תמיד, הכל קיים. אבל זה שזה קופץ ישר למסכנה, כן, תסריט קודר, אומלל, ראוי לרחמים, זה קולוניאליזציה של הדמיון. עכשיו, זה משנה מאוד, משום שאם הדמיון שלנו כבוש באופן הזה, וקשה לי, וגם אני לא רואה יותר מדי ייצוגים אחרים בתקשורת, לנשים מבוגרות וזקנות, שזה לא הסיפור שלהן, ובואו נלך על איפשהו באמצע, אוקיי? חיים סבבה דיים יש להן, לא לכאן, לא לכאן. נשים צעירות שמתלבטות או שעומדות בפני ההכרעה הזאת, ואין להם ייצוגים, והתסריט היחיד שעולה לדמיון הוא האומלל והקודר הזה, זה יכול לפחות לקחת חלק מאוד פעיל בהכרעה שלהן בסופו של דבר. ופגשתי במהלך הדרך נשים שאומרות, אני בנטיית הלב שלי לא רוצה להיות אימא, אבל אני מפחדת מהעתיד העגום הזה. וזה, מתחזקים לנו את התסריט הזה, רוב הכתבות בדרך כלל במיינסטרים תהיינה על אלה שלא הפכו להיות אימהות ומתחרטות על זה. כמה רואים עד לפני כמה שנים, כמה בכלל דיברו על אימהות שמתחרטות. נכון. אם בכלל. ואז זה מעצב את התודעה שלנו, זה מעצב את הדמיון שלנו, וזה לא מרחב הוגן לקבל בו החלטה. שכל הזמן שותלים שם רק ייצוגים מאוד מסוימים, זה מאוד אפקטיבי להפחיד אותנו באופן הזה, וזה לא מאפשר הכרעה באמת. אז איך אנחנו יוצאות מהלופ? אנחנו מנסות לדמיין תרחישים אחרים? מה את ממליצה לעשות? באמת. אני חושבת קודם כל, דעי את עצמך. מה הופך אותך לאומללה בחיים האלה? מה את זקוקה לו כדי להרגיש רווחה נפשית? יש לך כבר היכרות, סך הכל, כן. קצת די. ואת יודעת מה, אני לא אדבר עלייך, אני אדבר עליי, כי אני פשוט, זה נראה לי יותר פחות מתיימר, אני אדבר על עצמי. אוקיי. ואני לעצמי, למשל, יודעת שאני זקוקה להרבה מאוד, הרבה מאוד זמן עם עצמי. הבית שלי או המטען שלי, תדמייני אותו כמו איזה, באמת, מטען גדול כזה, אני חוזרת הביתה, נכנסתי 2%, רק נכנסתי הביתה, זה כבר 5, אוקיי? ככה, רק נכנסתי. אני לא יכולה בחיים כאלה, לאור הדבר הזה של מי שאני, שהוא לא טוב ורע יפה מכוער, הוא מי שאני. אני לא יכולה לחזור הביתה ולהתחיל עכשיו משמרת שנייה. לא יכולה. אני, עבורי, זה חיים, סליחה, אני אנסח את זה מאוד דרמטית, חיים שאני מתה בהם. אני הייתי מראיינת את עצמי על חרטה, סביר להניח. אני לא יכולה. לא טוב לי. כל דבר שאני עושה, ואני מאחלת לעצמי את זה תמיד, עם תשוקה. ואני צריכה תנאים מסוימים לתשוקה הזאת. כן. אז אני לא יכולה. אולי את יכולה, אבל את בוחרת שלא לבדוק את ההימור הזה, את בוחרת שלא להמר. יכול להיות. יכול להיות שהיה מסתבר לי אחרת, אבל החיים של ילד או ילדה כרוכים בהימור הזה, כן. בבדיקה הזאת. וגם, בכל זאת נראה לי שאני מכירה כבר את המטריה. אין ספק, אין ספק. אני פשוט אומרת, את יודעת, עבורי שתי האופציות פתוחות כרגע. ואני מזדהה מאוד עם התחושה הזאת שלך, שיש צורך לחבות לתקופות, ואז לפרוח ולהעיר מחדש. ואני תוהה, אם יש איזה מין אופציית ביניים כלשהי, כאילו, זה היה נורא נחמד, אם היה אפשר, נגיד עכשיו אני רואה חברה שלי בהורות משותפת. מדהים. כאילו יש לה ממש, יש לה בדיוק את זה. יש לה ימים שהיא עם הילדים שלה. והיא איתם והיא אוהבת וכיף לה. וזה ימים שאני מתקשרת אליו והיא אומרת לי, היום אני לא יכולה, אני אימא. ויש ימים שאין לה, הם לא איתה. הם עם אבא שלהם.
ויש לה חופש מאוד גדול, ויוצאים ממנה חלקים אחרים לגמרי, וזאת נראית לי כאילו איזו אופציית על שהיא לא זמינה עבורי. זה נורא חשוב מה שאת אומרת, כי אני חושבת שכשיש איזשהו רצון, או אין לגמרי אי רצון, ננסח את זה ככה, אז חשוב, הכרחי ומעולה שנדבר על עוד אפשרויות להיות אימהות, או על עוד אפשרויות לקיים מערכות יחסים עם ילדות וילדים. זאת אומרת, זה לא רק סביב השאלה כן או לא, אלא איך. האם יש עוד דרכים לגדל ילדות וילדים? והתשובה היא ספוילר כן, בוודאי שיש, גם בתרבויות אחרות שזה it takes a village to raise a child, וגם בחברה שבה אנחנו חיות, הנה אנשים מוצאים לעצמם כל מיני קונסטלציות לגדל בהן ילדות וילדים באופן שמאפשר להם לנשום סך הכל די טוב, וזה נהדר וזה חשוב, זה כשיש איזשהו רצון או רצון לבדוק את זה. לי לא היה עניין בכלל לבחון את הדבר הזה. אני לא רוצה להיות אימא. אני לא רוצה. את פשוט יודעת את זה עליי. אני פשוט יודעת את זה. תלמדי אותי איך יודעים. זה לא, זה כנראה אנחנו לא באותה מערכת יחסים עם הדבר הזה שנקרא אימהות. זה לא בהכרח משהו ליניארי, שעד באיזה שלב פחות מתקדם ממני, ועם עוד קצת מאמץ וזהה ורצון וזה, את תגיעי. אז אני אגיע לשלב שלך. לא, יכול להיות שאנחנו צריכות לקבל את זה, שיש לנו מערכות יחסים שונות עם הדבר הזה שנקרא אימהות, ואני נמצאת על קו רצף במקום אחד, ועוד נשים כמוני, ואת נמצאת עם עוד נשים על איזשהו קו רצף כזה, שיכול להיות גם דינמי, למול נשים שיודעות, יודעות שהן רוצות להיות אימהות, ויותר מזה הן לא רואות בעיניים, הן תעשינה הכל, כדי להפוך להיות אימהות, נכון. ולכולנו צריך להיות מקום על המעגל הזה, לכולנו. קראתי את המאמר שפורסם על המחקר שערכת על קבוצות המתלבטות, ויש שם איזה תיאור של מישהי שמספרת שהיא הפכה להיות אימא, אבל לא מתוך רצון, אלא מתוך הסכמה. היא, ממש אני קראתי את זה וזה נורא נגע לליבי, היא אמרה, אני מכבדת את היעדר הרצון שלי, ואני מרגישה שהוא גם מכובד, אבל אני רואה את החדווה, שבהמשכיות של הזוגיות שלי, ובילדה שנולדה לי, וזה חי אצלי ביחד. והמקום הזה של רצון מול הסכמה, אנחנו מכירות אותו שתינו מתנדבות במרכזי סיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית, אז זה קצת מהשיח הזה, אבל נראה לי שאת הבאת את זה בפעם הראשונה, לתוך הדיון הזה על אימהות, נכון? נכון. כי במחקר, בדוקטורט שלי, אחת הנשים שהשתתפו בו אמרה אמירה מאוד מאוד חזקה, על כך שהיא לא רצתה להיות אימא, והיא הפכה להיות אימא, והיא דיברה על זה במונחים של אונס, שאני דיברה על זה, אמרה אונס, אני נתתי לאונס הזה להתבצע, ובדיוק בגלל שאני גם פעילה במרכז סיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית, הרבה מאוד שנים, אז זה באמת עשה לי רגע, ככה מיקם אותי סביב השאלות של רצון והסכמה, גם בסוגיית האימהות, ולכן כתבתי על זה שם, ואני גם, אני לא יודעת אם את זוכרת, אבל אחד המפגשים בקבוצה עוסק בשאלות של בין רצון והסכמה, אולי לא מתוך איזו אמירה שזה תמיד צריך להיות מרצון, אלא להכיר בכך שיכול להיות שזה לפעמים יהיה מהסכמה. כלומר, בלי שיפוטיות שלילית על עצם ההסכמה. כן, כי אני בעצם הסכמתי להיות אימא, כי אני רוצה לעצמי דברים אחרים, שהאימהות תאפשר לי אותם. אז אני לא רוצה את האימהות פרסה, ולכן לאימהות עצמה אני מסכימה, כי אני רוצה לשמור על הזוגיות שלי, כי אני רוצה להרגיש שייכת, כי אני רוצה לא להיות אאוטסיידרית בחבורה של החברות מהילדות. לא יודעת, אני רוצה לעצמי כל מיני דברים, ואני מכירה בכך שכדי לקבל אותם, אני צריכה לעבור בשער האימהות. אני חושבת שלא מעט שמגיעות לקבוצות, זה נשים שיש להם איזו נטייה ללא, לא אומרת כולן, אבל לא מעט. יש להן איזו נטייה ללא, ואפילו איזה לפעמים גם ידיעה עמוקה שלא,
ועדיין הן מגיעות לקבוצה, והן רוצות להיות בקבוצה של התלבטות, כי הן עדיין, עכשיו, גם בתוך המרחב שהן כבר יודעות, הן מתלבטות עכשיו מה לעשות עם זה. כן. וזה לא אותו דבר. כן. זה כאילו מאוד לא, כמעט מגונה להגיד שאני עושה משהו שאני לא באמת רוצה. זה קצת מביך להגיד את זה, אני מתפשרת. אבל אני חושבת שאנחנו עושות הרבה דברים כאלה בחיים, לאורך הדרך, ושיש כל מיני סיבות להביא ילדים לעולם. כן, בעיניי אין סיבה ממש טובה יותר מאחרת, ואני בטח לא רוצה להכריע. אני חושבת שלאנשים יש כל מיני סיבות להביא ילדות וילדים לעולם, אני חושבת שגם המון אנשים, זה באמת שאלה מעניינת, האם אפשר בסופו של דבר לזקק את אותם אנשים שהפכו להיות הורים רק כי הם באמת, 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 100% פיור, משהו טהור, רצו להיות הורים. אני חושבת שתמיד יש לזה עוד משהו שהוא נלווה. אני מבקשת לעצמי משהו באמצעות ההורות, ולא מספיק מכירים בכך, ואז זה משאיר את מי שמוכנות לדבר במונחים האלה כאילו לבד. לגמרי. על אף שבעצם יכול להיות שרוב האנשים, יש להם כל מיני סיבות. כל מיני סיבות. הגעתי למסקנה שאני אתחרט, לא משנה מה אני אתחרט. ואני באמת מתנודדת בין שתי האופציות, כאשר אני יותר ויותר משכנעת את עצמי בתקופה האחרונה, שמותר לי לטעות, ומותר לי לעשות את הבחירה הלא נכונה, ואני אתמודד עם ההשלכות שלה. ושאני לא צריכה להפוך כל אבן, וכאילו לעשות, את יודעת, חישובים מתמטיים בעד ונגד, וכאילו להגיע לתוצאה שאני חושבת שהיא, אוקיי, את זה אני צריכה לעשות. זה אולי השינוי מהמייל הראשון שאולי כתבתי לך, שלא הייתי במצב הזה אז. וזה לגמרי אחד הדברים, נראה לי אחד המסרים, או אחד הדברים שנוכחים במפגשים הקבוצתיים. זה היה זיגמונד באומן, הוא סוציולוג מאוד מוכר, במאה ה-20, שדיבר על החופש לטעות, שזה חלק מחירויות שאמורות להיות לנו. ואולי לא לעשות כזאת דמוניזציה לטעות או לחרטה. כן. זה עושים לזה כזאת, כל כך מפחידים אותנו מזה, וזה מאוד אפקטיבי, זה מאוד עובד עלינו, אבל כן, אני כאילו חוזרת מה שאני אומרת, כן, חיים אנושיים, מה נעשה? מה נעשה? לא נוכל הכל לעשות כל הזמן הכי טוב, הכי לא טועה, הכי יודע. אם יש לך משהו לספר לי, משהו שאת מתחרטת עליו, זה מאוד יעזור לי. כן, על הכותרת המשנה של הספר השני שלי. הראשון שלי, סליחה. שזה, לאנשים זה נשמע, דעת, יכול להיות שהציפייה הייתה שאני אגיד ממש, פה על פרידה. מה קורה? על זה. לא עשיתי טיול, לא נפרדתי בזמן, לא יודעת, לא עשיתי ניתוח פלס, לא יודעת, את יודעת, יש כל מיני כאלה. לא, אני חיה נושמת את הנושא הזה, וזה משהו שמציק לי מאוד, הכותרת משנה הזאת. אבל אפשר להוציא הוצאה מחודשת עם כותרת אחרת, לא? כן, זה אולי הפיך. אבל, אגב, מדברים המון על אימהות, כאילו זה בלתי הפיך, אבל יש המון דברים בחיים שאנחנו מתחרטים עליהם, והם בלתי הפיכים. מה למשל? המון. נניח לא הייתי מספיק בקשר טוב עם ההורים שלי, אז חלילה, כלומר זה יקרה, אבל חלילה עכשיו, הם הלכו לעולמם, ואני מתחרטת על זה שלא הייתי מספיק בקשר איתם. אין לי דרך לעשות undo לדבר הזה. נכון. אין לי. נכון. ונניח, והתגייסתי לצבא, והייתי עכשיו במילואים, במבצע, ואני מתמודדת עם הלם קרב עכשיו, ואני חוזרת חזרה הביתה, ואני לא יכולה לעשות יותר undo לשירות הצבאי שלי ולהלם קרב. למשל. לזה שבחרת לשרת? כן, וקרבי או זה. כן. לא יכולה לעשות undo לזה. כן. ונניח שנפרדתי,
מאיזושהי מערכת יחסים, ואחרי חודשיים התחרטתי על זה, והאדם המשיך הלאה ולא מעוניין, או לא מעוניינת. יש עוד דברים שאנחנו אולי נתחרט עליהם בחיים, והם בלתי הפיכים, ואנחנו חיים איתם. כן. זהו. אני חושבת שעבורי זאת הזמנה להקליל לעצמי את הסוגיה, שהיא הייתה נורא נורא כבדה, וכאילו, בסדר, יהיה, לא יהיה, הכל טוב. כאילו, אני מנסה... או הכל לא טוב, אבל... באמת, זה מין כאילו, אני באמת, זה האמוג'י הכי אהוב עליי. אולי גם לא הכל יהיה הכי טוב. כן, לא יודעת. כן. פשוט, it is what it is. כן. כזה. אנחנו מנסות. ולרגעים אנחנו מנסות יותר, וגם מתאפשר לנו יותר, ולרגעים פחות. כן. זה מה שיש. כן. אני רוצה, אנחנו כזה לקראת סיום, ואני חושבת שאת אדם עם המון כוח. ומגיעות המון נשים ששואבות ממך השראה וחיזוק, אבל את גם נאלצת לנהל איתה מערכות יחסים שיש בהם יחסי כוחות מסוימים. בין אם אלה הסטודנטיות והסטודנטים שלך, או אנשים שמגיעות לקבוצות המתלבטות האזרחיות. זה ממש התנועה האזרחית של ההתלבטות, זה היה באקדמיה, והוצאת את זה כאילו לחיים. תמיד רוצה להוציא מהאקדמיה, תמיד. וגם אני שומעת על זוגות שמגיעים אלייך לפעמים להתייעץ, ואני תוהה איך את שומרת על עצמך ועל אחרים ואחרות בתוך המצב הזה, שבו יש לך באמת הרבה כוח ומעמד, והשגת אותו באמת בעמל אין שום עוררין על כך שזה מגיע לך, ויחד עם זאת, האם את לא חוששת לעתים להשפיע לרעה, או להשפיע בכלל על חיים של אנשים? לפעמים זה קורה, ואין לי, זאת אומרת, זה גם הכרעות של אנשים, איזה מקום לתת לדברים שאני אומר, כאילו, מה לעשות עם הדברים שאני אומרת, או מציעה, כן, מה זה אומרת? אני הרי לא איזה המדריך לחיים הטובים, אני לא יודעת, אני פשוט נעמדת מול השיח הרווח, ושואלת שאלות, והאומנם, ואומרת לא בטוח, וצריך לשים 3 נקודות, וצריך לשים, איפה ששמים סימני קריאה ונקודה, אני שמה 3 נקודות וסימן שאלה. כל מי שפונה אליי באופן אישי, עמדת המוצא שלי, אני לא יודעת. אני יכולה להגיד, לשאול שאלות, אני יכולה לעזור לשאול שאלות, אני יכולה לפעמים לתת קונטרה לשיח הרווח, וזה לא נראה לי הפרה של איזון, לדעתי זאת יצירת איזון, סוף סוף. כן. בשיח שהוא פרוץ אך ורק עם קול דומיננטי אחד, לשים קול נוסף ששואל שאלות, ולא לוקח את זה כמובן מאליו, זה יוצר איזה משהו נכון. שהוא מורכב יותר. אני לא יודעת כלום לגבי אף אחת. מה נכון לה? כלום. אבל איך זה מרגיש, נגיד, שיש מישהי שיוצאת מהקבוצה, ומספרת לך, וואו, בזכות הקבוצה הבנתי שאני לא רוצה ילדים. תודה לך. כלומר, עשית פה השפעה דמוגרפית כאילו בעולם, נגיד. אבל זה לא אני כאורנה, קודם כל לקבוצה יש כוח מאוד מאוד גדול. לא בכוח של השפעה, בכוח של לשקף, בכוח של לשאול שאלות שאולי לא עלו, לא ממני ולא מאותה אישה עצמה. קבוצה של נשים זה חתיכת דבר חזק מאוד. כן. ונשים באות בשביל זה, הן באות או בשביל לשאול שאלות, או בשביל לקבל את זה שהן ודאויות. או בשביל להפוך אבנים, או כדי לסתום את הגולל. אני גם צריכה לסמוך עליהן, שאני לא המחוללת. אני יצרתי מרחב,
שהוא קונטרה למרחב שלא לא מפסיק לברבר בכל אחד. יצרתי מרחב שבו אפשר לברבר, או לדבר, או לפטפט, או לשאול שאלות, או לצעוק, או איך שלא נקרא לזה, שהוא למול השיח הרווח, ואני גם סומכת על נשים שהן לא בובות על חוט, אני לא מפעילה שם חוטים, אני גם בטח לא בתעמולה, כי פשוט אין לי את האג'נדה הזאת. כן. לסמוך עליהן שהן לא בובות על חוט, הן הגיעו לקבוצה כי הן ביקשו לעצמן משהו, והן עבדו קשה. הן עבדו קשה. זהו, זה לא... תראי, אני לא רוצה מצד אחד, כאילו לגמרי לא להבין על מה את מדברת, כן? כאילו... לא, יש דיבור. כן, ואני גם לא יכולה לסבול את זה, שמדברים את המונחים של גורו. כן, הגורו על ההורות בישראל. כן, גורו. אני לא אוהבת לא גורו ולא קאט ולא טרנד, גם לא יכולה לסבול את המילה הזאת טרנד. ותופעה, גם אפילו לתופעה את מתנגדת. אני מסרבת למילה תופעה. מניין ההתנגדות שלך למילה תופעה? אולי אני טועה, אבל לי, בטח היום בשימוש היומיומי, כשאומרים תופעה, זה כאילו משהו שחורג מהנורמה, זה משהו שצריך, הוא כאילו סוטה הוא כאילו... איזה, כשאומרים משהו בונה, הבן אדם הזה תופעה, כן? כאילו, כשמשתמשים בזה... נכון, שונה. אנחנו באמת שונות. נשים שמתלבטות ולא רוצות ילדים, הן שונות בנורמה. כן. לא? כן, אבל אני פשוט לא יכולה לסבול את המילה תופעה. אני מבחינתי, זה עוד הכרעה. אני רוצה זה עוד הכרעה. כאילו להשתמש במילה תופעה, אני כאילו לוקחת חלק פעיל, ולהמשיך לתחזק את זה ככזה. אני רוצה לדבר על זה במונחים של עוד הכרעה פריונית, על רצף של הכרעות שנשים עושות, מללדת 10 ילדים, ל7 ילדים, ל5 ילדים, ל2 ילדים, ל1 ולכלום, ולמקם את זה על קו הרצף, כעוד אפשרות קיימת, ולידית. כשאני אומרת את המילה תופעה, אני מבחינתי, אני משת"פית של אותו שיח שאני יוצאת כנגדו. כן, כי זה יוצא מעט לגלגני, לטעמך יש בזה משהו שמאוד מחריג. כן, גם תופעה היא כאילו מזמינה, אני מרגישה שזה כאילו איזה משהו שמזמין לאיזה פריק שואו. ברוכים הבאים לקרקס המתלבטות. כן, זה איזה פריק שואו רגשי כזה, לאיזה פריק שואו, ואני לא מוכנה לקחת חלק פעיל בזה. כן. אני לא בטוחה שעניתי לך על השאלה. את לא ענית לי, את הצלחת לא לענות לי. אבל אני לא ניסיתי לא לענות לך. אני פשוט ניסיתי להסביר איך מצד אחד אני יודעת שאני ראשונה שחקרתי את זה, ושפתחתי, סללתי פה איזושהי דרך. אני יודעת, אני כאילו גם מטומטם מצידי להתכחש לזה. אני יודעת שעשיתי את זה. לא ידעתי, לא תכננתי, לא התכוונתי, אבל אני יודעת שעשיתי את זה. ומצד שני, אני רוצה להישאר על הקרקע. כאילו, אני לא מוכנה להתקרקס ובכל ההדרה הזאת שעושים. אני קמה בבוקר, עובדת מאוד קשה, הדברים האלה באמת חשובים לי, נשים חשובות לי, אני באמת מזיעה וחושבת את זה יום יום וחיה את זה, ואני לא רוצה להיקלע לתוך איזו תדמית שהיא פשוט גם לא נכונה לאיך שאני חיה את החיים האלה. כן. טוב, אני רוצה לשאול אותך, מה את חושבת שאני אבחר בסוף? אהבתי. מה יהיה איתי? מה יהיה איתך? אין שום סיכוי שאני הולכת בכלל להשתתף בהימור הזה.
אני לא רוצה להגיד. אבל את מרגישה משהו, אבל את לא רוצה להגיד. אני הרבה פעמים אומרים עליי שאני חושב שאני מרגישה דברים, אבל אני לא יודעת. אני לא רוצה להגיד. לא, את לא יודעת, אבל יש משהו. יש לי איזה כאילו, יש לי איזה הימור לכיוון מסוים, אוקיי. ונשאיר אותו ככה.